שלום יוטיוב, היום אני בודק סלט איקרה. רשום סלט איקרה לבנה, אבל זאת איקרה ורודה של סלטי דני מעדני. שם כבר נשמע חמוד. 250 גרם, 13.90, שזה כאן במקולת, יש מצב שזה יותר זול במקומות אחרים. ומה זה מכיל? מים, שמן צמחי, ביצי דגים 13%, חומר מייצב, עמילן תירס, חלמון ביצים, בצל, מלח, מלח לימון, חומר משמר. 330 קלוריות ל-100 גרם מוצר, 416 מיליגרם נתרן. טוב, תכלס, בוא נראה אם זה טעים או לא. את המדבקה הזאת של התאריך ייצור ומתי זה יוצר ומתי זה תקף, אני מעדיף שזה יהיה מודפס על האריזה ולא מדבקה. אבל זה נחמד לפחות שיש גם את הצלופן הזה. אני מקווה שזה ורוד מביצי דגים בצבע ורוד ולא איזה צבע מאכל. יכול להיות? לא יודע, לא ראיתי פה. טוב, ככה זה נראה. נסדר צלחת כך. כמו חומוס. בצל קצוץ, כי אי אפשר איקרה בלי בצל קצוץ. קצת חמוצים. זיתים. אני אומר את זה קצת פלפל שחור. הליקה לבנה אפשר לשים קצת פפריקה, אבל אין צורך. אוקיי, תכלס, איך זה? לא יודע, הצבע הוורוד הזה נראה לי מלאכותי מדי, אבל יכול להיות. אף פעם לא אוכלתי איקרה ורודה. וואלה, זה פצצה. טעים מאוד. אני רוצה לתרום את זה נטו, בלי כל מה שהוספתי. וואלה, טעים מאוד. לא מלוח מדי. אחלה. יש איזה קצת מרקם של... כאילו יש בזה הרבה קצף ביצים, שזה אוורירי וקליל. מה רשום פה? 13% ביצי דגים. מה זה 13%? 50? 25? מה זה, כאילו כף אחת על הדבר הזה זה ביצי דגים מתוך כל המוצר. טוב, יכול להיות, אני לא יודע מה האחוזים בתעשייה, וזה טעים. שוב, מוקצף ואוורירי וטעים. אוקיי, אני אתיישב לי לאכול, לגמור את המנה הטעימה הזאתי,
מוצר מומלץ, ממש טעים. לא יודע, כל אחד יעשה לו את החישובים שלו מבחינת נטרן ובריאות וקלוריות ולא יודע מה. אני בודק את השורה התחתונה תכלס אם זה טעים ואם זה שווה או לא. בהחלט, דני מה דני. בתיאבון.